שמראה את הבעיות העמוקות שיש במדינת ישראל ומנסה לגרום למקבלי ההחלטות ולציבור להבין אותם. כל הקטע הזה של שיחה על מה שקורה במדינה. אני חושב שהיום אנחנו חושפים איזשהו מפגש מעניין בין המחלקה לתקשורת חזותית בחולון לבין מכון טאוב. נראה חיבור בנתונים יבשים והנגשה של הדברים האלה בצורה לא קונבנציונלית. בעצם לוקחים את הדברים המסובכים, שלפעמים מסובכים, שאנחנו עושים אותם, ומוצאים אותם בצורה כל כך נגישה, כל כך פשוטה, שכל אחד יכול להבין אותם. רציתי לראות איך לוקחים חומר שהוא לא כל כך נגיש, ומנגישים אותו. במקום גרפים ונתונים יבשים, להפוך את זה למשהו יותר מעניין, משהו שיותר מובן. כי המחקרים הם חשובים, אבל לפעמים הם קצת מאיימים מבחוץ. איך אפשר לבטא את המחקרים האלה בצורה אחרת? מעניין. אנחנו מדברים על לחבר אנשים בעזרת זה ברגש. ואני חושב שהאמצעי שעומד לרשותנו כדי להעביר את המסרים שיש לנו לקובעי המדיניות הם אולטימטיביים. הוא הפך את זה למשחק, את כל הרפואה. בזמן שהילד משחק את המשחק, ספציפית המשחק הזה זה משחק של זריזות, אז הוא רואה נתונים שקשורים לרפואה בישראל. הצלחה של ילדים בחיים בעקבות המקצוע של ההורים שלהם, שוויון הזדמנויות. אבל אני יודע שטיפולי שיניים עולים הרבה כסף, והעבודה הגרפית יפה מאוד, מושבת עין. למשל על מצב התזונה, מצב הבריאות, מצב הדיור, פערי חינוך בין ילדים למשל מהפריפריה, יש פה את הדת, מצב הדתיים לעומת החילונים בישראל. שלושת העשירונים התחתונים מוותרים על מוצרי חלב. אחד מתוך שמונה אנשים בישראל נמצא במצב הזה, שהוא יכול להגיע הביתה ולסיים את היום ברעב. לעניים צריכת המזון שלהם היא פחות בריאה והיא מתבססת על תפריט פחות מאוזן, כיוון שהם לא יכולים להרשות לעצמם חלק ממוצרי המזון החיוניים. בדיקות ההוקרה, שזה 500 שקלים לכל אחד, לעמית ברבות, דפי ברבידאי ונגל אודי. אני באתי לראות את הפוסטרים שהבת שלי עשתה. כי אבא גאה, אני שלולית שומן. פרסי הזדמנות, שזה בסכום 1,500 שקלים לכל אחד, נועה שרבי.